ג'ינג'י בא להתלטף אצלי, הוא עולה על הספסל אפילו, העיקר שאני אלטף אותו. החתולים האחרים מפחדים ממני, אבל הם נותנים לי רק להביא את האוכל ואת המים. וזאת חתולת אנגורה, היא נותנת רק לגיא ללטף אותה, והכי חשוב לה זה להיכנס לבית. לא מעניין אותה האוכל או כלום. נתתי לה מקודם את העצם הגדולה, קרסמה אותה. כיף חיים.